נא, יהיה לי תשובה טובה לתת להם. חבר הכנסת אורן חזן, תודה רבה, ועורך דין רועי כהן, להב, תודה רבה. תודה, ואנחנו נשארים באותו נושא, אם המדינה לא עוזרת, מזל שיש פילנטרופים שרוצים לעודד יזמות עסקית. בוקר טוב לדורית להב צור, מנכ"לית קרן נתן, שמייצגת את נדבן יהודי, נכון? שתומך ביזמים ישראלים ומעניק הלוואה ללא ריבית להקמת עסק. ספרי לנו על זה. בוקר טוב. כל בוקר טוב. אני אכן מייצגת, אני הזרוע בעצם של מלאך ששמו נייטי קירש, שהוא מאמין שכלכלה צומחת דרך הקמה של עסקים קטנים. כמה שיהיו יותר עסקים קטנים, ככה הכלכלה מקבלת יותר חיזוק בעצם. והוא נותן הלוואות, הוא החליט על אג'נדה שנותנת הלוואות ללא ריבית, כדי להפוך את זה לכמה שפחות בירוקרטי. דיברתם פה הרבה על בירוקרטיה, אז הקרן שלנו היא הכי אנטי-בירוקרטית שיש. הכוונה היא, אנחנו נותנים הלוואות למי שהבנק לא נותן, להקמת עסק בלבד. ללא ריבית. ללא ריבית, זה הפילנטרופיה. כן. כי אנחנו רוצים להקל על אותם אנשים שרוצים לפתוח עסק, יש להם את הכל, את הכישרון, את הרעיון, את הפשן, שזה דבר... עד איזה גובה? עד 240 אלף שקל. ולפי מה באמת אתם בוחרים את בעלי העסקים? הכי חשוב זה שבעל העסק הוא יהיה מישהו שלראשונה רוצה להיות עצמאי. לראשונה. לראשונה. עסק חדש ראשון, לתת לו הזדמנות להקים את הממלכה שלו, להגשים את החלום שלו, אבל הכי חשוב זה לתת לו אפשרות להתפרנס ולתת פרנסה גם לאחרים. ולפי מה אתם באמת בוחרים את... חוץ מזה שזה עסק ראשון, זאת אומרת, אני מניחה שאתם מקבלים לא מעט בקשות? לא מספיק מה? בקשות. לא מספיק? לא מספיק בשביל בקשות. בשביל זה עד כאן, חברים. נכון. אם יש לכם רעיון למיזם או לעסק, אז הנה, קרן נתן, זה המקום בשבילך. אנחנו מחפשים את אותם אנשים שיש להם, משהו שאפילו שאני רואה למי שישבת מולי, את הפשן. אנחנו מחפשים אנשים עם פשן, אנשים חרוצים, שרוצים לעבוד, שיודעים מה הם רוצים להקים, אבל מאוד חשוב, להצלחה של עסק זה ניסיון. ואם אין ניסיון, אז חבל להתחיל. ואני תמיד אומרת, אני מראיינתי עד היום קרוב ל-5,000 מועמדים. הקרן קיימת 10 שנים והקמנו 1,000 עסקים. וואו. אני תמיד אומרת שלתת כסף לנו זה הכי קל, כי יש לנו אותו בקופה, אנחנו לא צריכים שום בנק, זה כסף פרטי של תורם. אבל לפעמים לעזור לבן אדם, הלא נכון, הלא בשל, זה הרבה יותר גרוע. ספרי לי, מי הוא אותו תורם צדקן שאנחנו פה מדברים בו? צריך להגיד, זה תרומה זמנית, נכון? זו הלוואה. הלוואה, אבל שלא כנגד ריבית, זאת אומרת, זה כסף בחינם במרכאות. אין עלות לכסף. נכון, לא רק זה כסף בחינם, זה קרן מאוד לא בירוקרטית, שמאוד רואה את היזם, וטובת היזם, וטובת הקמת העסק, אז היא שונה לגמרי. גם סטארט-אפים. לא, לא סטארט-אפים. מייקרו-פייננסינג, זה עסקים קטנים, פתחנו עד היום מגוון רחב מאוד בתחום החינוך, ספורט, רפואה, גני ילדים, דברים באמת, אני בשבילי כל יום זה אתגר להגיע לעבודה, חגיגה. הפילנטרופ, נייטי קירש, תמיד אומר לך, יש לו אימפריה שחולשת על כל היבשות, והוא תמיד אומר, התפקיד הכי טוב שיש זה לך, כי את בעצם... עושה טוב לאנשים, אתה ברור, אני, בזכותך אני כאן. האם אני... הוא פועל רק בישראל ואיך אפשר להשיג אותו? אותו אי אפשר להשיג, אותך. לכן אני פה. כן. כי הוא נמצא... איך אפשר להשיג את הרבע מיליון שקלים האלה? לא, לא, הוא דרום אפריקאי. האמת היא שהוא הגיע ממדינה שנקראת נולד בסוואזילנד, שזו מדינה שעדיין יש בה מלך. כן. והוא שם שיפר את הכלכלה על ידי מתן הלוואות. הוא נתן שם ל-20 אלף אנשים הזדמנות. וואו. היום, ושם זה בא לידי ביטוי. רק תעני לנו איך, כן. איך מגיעים אליכם, מי שרוצה לבקש? קרן נתן באינטרנט, אנחנו מופיעים, יש לנו אתר שגם נותן דוגמאות על אנשים שהצליחו, מאוד מונגש, מאוד לא בירוקרטי, ואנחנו מאוד נשמח לקבל עוד ועוד יזמים. יש גן ילדים בישראל שקם בזכות... לא גנים, יש כ-30 גנים. כ-30 גנים. לא רק זה, וואו. גם בכל המגזרים, אנחנו עובדים גם במגזר הערבי. יש שם בירקה גן מטורף שהקמנו של 150 ילדים במגזר החרדי. אנחנו נוגעים בכל מגזר ומדן ועד אילת. מקסים. תודה רבה. תודה לכם. תודה לכם. אפרופו עסקים קטנים, הערב אחרי החדשות ישודר פרק נוסף בתוכנית ריאליטי המהפכה במטבח. הנה איך ענבל גבריאלי יוצא.